שלום וברוכים הבאים לסרטון הראשון של ספי ניניו פוטוגרפי, אני ספי. זה הולך להיות הסרטון הראשון מתוך סדרה של סרטונים. בכל סרטון אני אתמקד בפיצ'ר אחד של פוטושופ, של לייטרום, מנקודת מבט של צלמים, ואני אנסה לשפוך קצת אור על הפיצ'ר הזה. היום אנחנו נדבר על פילטר חדש שמתווסף בפוטושופ CS6, הוא נקרא טילט שיפט, הוא נמצא תחת פילטר, בלר, טילט שיפט. בעצם התווספו שלושה חדשים תחת בלר, יש לנו את פילד בלר, אייריס בלר וטילט שיפט. נדבר על השניים האחרים בסרטון נפרד, היום אנחנו מדברים על טילט שיפט. טילט שיפט זה פילטר שיוצר אפקט שאני הייתי עושה בפוטושופ הרבה זמן, אבל זה היה כרוך בתהליך מאוד מסורבל וארוך שכלל כל מיני קומבינציות של פילטרים וליירים ולייר מסקים. וזה פילטר פשוט, קל לשימוש ועושה את העבודה, ואם לדעת באמת הרבה יותר טוב ממה שאני הייתי עושה בעבר עם התהליך המסורבל. ובעצם מה שהוא בא לעשות זה לתת תחושה שמה שצילמנו הוא בעצם מיניאטורה ולא סצנה מהחיים האמיתיים. והוא עושה את זה בעזרת קומבינציה של פילטרים שאנחנו עכשיו נראה בעצם איך משתמשים. אז כמו שאתם רואים, יש פה ארבעה קווים שמחלקים את התמונה לחמש חלקים שונים. החלק המרכזי זה החלק שישאר בפוקוס ולא יהיה, לא יעשו עליו בכלל בלר. החלק שמעל המקווקו, הקו המקווקו העליון ומתחת לקו המקווקו התחתון, אלה חלקים שיהיו בבלר. וכל מה שבאמצע, זאת אומרת, החלק שבין הפס המקווקו לפס החלק למטה ולמעלה, אלו החלקים של התמונה שבהם יהיה טרנזישן מבלי בלר לעם בלר. וכמובן שאנחנו יכולים לשלוט גם על המיקום של איפה אנחנו רוצים שיהיה בפוקוס. ככה. וגם על כמה אנחנו רוצים שיהיה עווה או דק שכבת הטרנזישן מבלי בלר לעם בלר. כמובן שככל שהשכבה הזאת תהיה יותר דקה, השינוי יהיה יותר בולט לעין. אוקיי, זה נראה לי בסדר. כל מה שנשאר זה לעשות אוקיי. סליחה, לפני זה, כמעט שכחתי. כמובן שאנחנו יכולים לשלוט במידת הבלר, גם פה דרך הסליידר, אבל גם פה יש לנו כלי מאוד נחמד שעושה את זה. מאוד נוח לעשות את זה על התמונה. אל תגזימו יותר מדי, כי כמו שאתם רואים, אם מגזימים זה לגמרי מאבד מהאפקט. נראה לי שזה כמות טובה. חוץ מזה, אפשר להפעיל פה את הצ'קבוקס של דיסטורשן בשביל להגביר את התחושה הזאת. זה בעיקר בשביל כשמצמים מניאטורות של חפצים זזים כמו רכבות או מכוניות, אז הפילטר הזה, הדיסטורשן בא לידי ביטוי בצורה יותר טובה. כרגע אני אחבא את זה. מבחינת מתי להשתמש בפילטר הזה, אז בדרך כלל זה מתאים לתמונות שבהם רואים את האובייקט מלמעלה, למטה, כלפי מטה, וזה בעצם מה שיוצר את האפקט. הנה אנחנו רואים את התמונה הסופית, וכמו שאתם רואים זה נותן אפקט של צעצוע, שצילמנו פה לא סצנה מהחיים, אלא איזשהו צעצוע. בדרך כלל כשמצלמים מיניאטורות הצבעים הרבה יותר חזקים מאשר בחיים אמיתיים, אז אפשר לעשות פה את האקסטרה מייל וללכת לאג'אסטמנט של hue וסאצ'וריישן וטיפה להגדיר את הסאצ'וריישן שזה יקבל את המראה הזה של מיניאטורה. זהו, זה הסרטון על טילט שיפט. מקווה שיצא לכם להשתמש בו. אל תשכחו להירשם לערוץ שלנו ביוטיוב, ספי ניניו פוטוגרפי. אני אסיף עוד סרטונים בהמשך.
זה אמנם הראשון, אבל התווספו עוד. זה הכל לבינתיים. תודה שצפיתם.